שלום וברוכים הבאים להרצאה על טרמינל סרבר ב-Web Access, איך לגשת דרך אתר אינטרנט לכל הטרמינל סרבר. עד עכשיו ראינו איך לעשות את זה בשורט קאטים של רימורד דסקטופ או דרך רימורד דסקטופ קליינט. עכשיו אנחנו נראה איך אפשר לעשות אתר אינטרנט שעוזר לנו בניהול כל הטרמינל סרבר. זה עוזר במיוחד למשתמשים. אז מי שלא ראה את הסרטונים הקודמים, אני אספר בקצרה שיש לנו פה שרת סרבר 081, שיש עליו תפקיד של אה, שרת ראשי שאליו מתחברים, זה השרת הראשי שאליו מתחברים, ואנחנו יכולים לראות שיש עליו אה, תפקיד אחד, עדכנתי, שנקרא remote desktop session host, מארח את ה-sessionים, זה שמתחברים אליו, הוא היחיד שאפשר להתחבר אליו. ולקבל רימורד דסקטופ ואת האפליקציה. חוץ מרימורד דסקטופ, יש אליו גם ברימורט אפליקיישן, הוא מפרסם אפליקציה מדהימה שנקראת מחשבון. אז זה השרת הראשון. הוא נמצא ברשת פנימית בלבד, ויש את הווינדוס 7 שנמצא בבית ולא יכול להגיע אליו ישירות. וביניהם נמצא שרת גטווי, טרמינל סרבר גטווי, שההתקנה שלו עשינו גם בסרטים קודמים. ויש לו שני רגליים, רגל אחת לרשת הפנימית ורגל שנייה לרשת החיצונית ועל הגטווי הזה אנחנו נגיד לו, ניתן לו עכשיו עוד תפקיד. אז שימו לב לפני שאני ממשיך, מי שלא סגור, ב-IP קונפיג אפשר לראות שיש לנו גטווי שיש לו רשת חיצונית 16, 172 16 ורשת פנימית כל הרשת של ה-10. מצוין. אז אני בא ל, אה, בעצם ל... גטווי ואומר שחוץ מלהיות גטווי אתה גם תהיה ווב אקסס. אני אראה לכם איך נכנסתי לפה. רימורד דסקטופ אקסס רימורד דסקטופ סרוויסס אדרול סרוויסס חבר'ה ב-R2 החליפו לי איזה שם זה רימורד דסקטופ סרוויסס ב-2008 רגיל זה נקרא טרמינל סרבר. אבל חוץ מזה זה די אותו דבר. אז אני מתקין עליו גם ווב אקסס. ווב אקסס למעשה זה אתר אינטרנט קטן שהולך לפרסם את השורט short לרימורט אפליקיישן ולעשות לנו חיים יותר יפים ויותר נוחים ואני שם אותו ביחד על אותו שרת יחד עם הגטווי כמובן שיכלתי לשים אותו על שרת נפרד ולפתוח עליו פורט 443 מבחוץ, פורט של HTTPS זאת אומרת ששרת של גטווי צריך פורט מבחוץ 3389 כי הוא הגטווי ל-3389 וה צריך 43.9, eh, צריך 44.3. שימו לב, הוא אומר, תראה, זה לא מספיק כל מה שעשית, צריך להמשיך ולהגדיר את זה בתוך Web Access Server. ואם אנחנו נכנס פה ללינק, יש לנו פה עזרה שלא עוזרת, מזל שאני פה איתכם. אז תראו, אחרי ההתקנה שלו, אנחנו יכולים לראות שבתוך שרת ווב, שיש לנו הרבה דברים בשרת ווב, יש לנו פה שרת ווב עמוס, מה שחשוב שיש לנו פה משהו חדש שלא היה לפני כן שנקרא remote desktop web, rd ו- remote desktop web למעשה זה האתר אינטרנט הקטן שאותו התקנו אז בואו נעשה HTTPS ל-localost כאילו לעצמי מ-27.0.01 RDWeb הלקוחות שלי מבחוץ ירשמו את השם של השרת -web, זה אתר אינטרנט שמייקרוסופט הכינו עבורנו וזה אתר מאוד מאוד נחמד בואו נראה אותו נסגור את הדבר הזה ונתחבר לאתר הנה הוא נותן לי פה הודעת אזהרה שתעודה לא תקינה אני עושה לו בסדר תיכנס בכל זאת וככה נראה האתר הקטן בתוך ה rdweb שאומר remote desktop services eh, בקיצור אתר של remote desktop services שואל איך קוראים לי אני נכנס עם אדמיניסטרטור אדמיניסטרטור עושה sign in יופי עכשיו יש לנו ככה פה הוא אמור לפרסם את כל האפליקציות של remote application ומשום מה הוא לא מפרסם פה remote desktop לעשות למישהו אחר, זאת אומרת אני יכול אה, להגיד תעשה לי רימור דסקטופ לאיזשהו IP פנימי ואנחנו נראה את האופציה הזאת עוד מעט מה שמעניין אותי למה פה הוא לא מפרסם שום דבר ואני אגיד לכם למה כי זה רק אתר אינטרנט, הוא לא יודע כמה שרתים יש לך בפנים ואיזה שרת מתוך שרתי טרמינל סרבר אתה רוצה לפרסם כאן בתוך הגטווי הזה אז אני בא לקונפיגוריישן ואומר לו שאתה צריך לפרסם שרת שנקרא 10.0.2.11 או שיכול לתת לו גם שם srv 081.id.practic.com למעשה מה שהדבר הזה יגיד לו תתחבר לשרת srv 081 תראה איזה remote אפליקיישן יש שם קח את כל ההגדרות שלהם ותפרסם אי, סליחה ותפרסם אצלך, אצלך באתר. זאת אומרת, אצלך באתר תפרסם את כל ההגדרות מתוך השרת הזה. אני עושה לו אוקיי, והוא, בבקשה, מפרסם. הוא אומר, הנה בבקשה, אני אפרסם את המחשבון. בואו נלך לשרת הראשי, ונגיד שיש לנו עוד אפליקציה חדשה. יש לנו עוד אפליקציה חדשה שאנחנו רוצים לפרסם, אפליקציית נניח wordpad. Next. זה לא פותר אותנו מרישיון, חייבים לקנות רישיון לכל אחד, והנה תראו איזה יופי, פה אני יכול להגיד, hide in remote desktop web access או show. אז בואו נעשה לדוגמה עוד אפליקציה, ואותה נחביא. לדוגמה ניקח צייר. ונגיד שעל הצייר הזה רימור דסקטופ ווב אקסס אתה לא מראה את זה. זאת אומרת השרת הראשי זה שמארח את החיבורים ומגדיר את ההגדרות הוא זה שקובע מה יפורסם מה לא ואז רימור דסקטופ ווב סרבר מתחבר עליו וקורא את כל ההגדרות שלו עשיתי רפרש פה רפרש אתם רואים, הוא יראה רק שני אפליקציות, כי את השלישית אמרתי לשרת הראשי, אל תגיד שיש לך. אל תפרסם בווב. יופי, ואז משתמש, שיושב בבית, תראו איזה יופי. תראו, בן אדם מגיע הביתה, מתיישב על הווינדוס 7 שלו, והוא חדור מוטיבציה להמשיך לעבוד. אז במקום לתת לו את השורט קטע הזה ולהתחיל להסביר לו, אני אומר לו, קח, כנס ללינק הבא, אני שולח לו לינק. נניח במקרה שלנו זה יהיה כזה דבר RDWeb אני שולח לו לינק הביתה, הוא לוקח נכנס ללינק כזה, ללינק כזה, ורואה את כל האפליקציות של הארגון רואה את כל האפליקציות של הארגון אצלו הנה. אתם רואים נכנס לי ל-RD-Web אני רואה פה את כל האפליקציות של הארגון, אני אומר אני רוצה wordpad. לוחץ על זה קליק, הוא שואל האם נחבר את הכוננים שלך? כן, אני רוצה את הכונן שלי בבית, את ה-C שלי מהבית או את ה discount שלי שנמצא אצלי לידי, תחבר לשם. מדפסת <מדפס> גם תחבר ותעשה קונקט. שואל אותי מה השם ופסווד. שימו לב, אם זה יוזר פשוט אז אסור לו להתחבר לדומיין קונטרולר. אז אנחנו צריכים למעשה לדאוג בגרופ פוליסי של דומיין קונטרולר לאפשר חיבור של יוזר פשוט. ניתן לו להתחבר. הנה הוא מתחבר, הוא שאל אותי האם תעודת קידה או לא. והנה התחברנו, ושימו לב אנחנו בווינדוס 7, נכון? אנחנו בווינדוס 7, ואנחנו פה פתחנו את התוכנה של וורד, ואנחנו כותבים מסמכים, ושימו לב אייקון למטה אומר שזה ברימוט, אבל יוזר חושב שזה רגיל. הוא יכול לעשות פייל אופן ולפתוח מסמכים של העבודה אצלו בבית. כי מה שהוא רואה פה, c.2/ זה של העבודה, לא שלו בבית. אם הוא רוצה את שלו בבית, יש לו את ה-c של העבודה, של השרת, ויש לו את ה-c שלו בבית ואת ה-d שלו בבית. אז אני יכול לעשות פה COD ולפתוח מסמכים. בקיצור, כמו remote desktop רגיל, רק שאני רואה אפליקציה בלבד. וזה ממש יפה וממש נוח. מצוין, חבר'ה, השילוב של remote application ואתר ווב הזה, שמפרסם אותם יפה, לפי דעתי זה מתאים. remote desktop, remote desktop, אנחנו עושים פה